אני אסיר מספר 21. אני אסיר מספר 22. ועד אתמול היה לי שם, והיה לי זהות, והיה לי תקווה. היום אני רק עוד מספר. אנחנו אסירים בעזה שרוצים לספר לכם על המצב שלנו. ואנחנו גם רוצים שתדעו שאת המילים האלו לא החמאס ביקש מאיתנו לומר. זה לא הסרטון שהמטרה שלו זה לוחמה פסיכולוגית, אלא זה אנחנו שביקשנו והתחננו להשמיע את הקול שלנו. אז אנא מכם, תשמעו אותו. עד לפני העסקה האחרונה, עד לפני ה-19 לינואר, כשהמעברים היו סגורים לכל אורך המלחמה, המצב היה מאוד קשה. כמעט לא היה אוכל, ולא היה לנו מקום בטוח להיות בו, והתנאים היו קשים למחיה. והכי גרוע זה שלא ידענו אם נחיה או למות. כשהעסקה החלה ונפתחו המעברים לסיוע מינימלי ואוכל, חיילי החמאס החלו לדאוג לנו למה שאנחנו צריכים ולמה שאנחנו מבקשים, והאכילו אותנו, ולא רק בשביל שנחיה, אלא גם כשנרגיש טוב יותר. ממש הרגשנו שהאור קרב, ראינו את האור, התחלנו לנשום, האמנו שכל זה הולך ולהיגמר. ודווקא אז, כשהסוף קרב, קיבלנו את המכה הקשה מכל. ב-18 למרץ, ממשלת ישראל החליטה לתקוף אווירית את הרצועה. מתקפה שכמעט הביאה לסוף שלנו. אני יודע שהם מספרים לכם שהם מתכוונים להחזיר אותנו הבית, אבל שתדעו שאותה מתקפה של אתמול זה היה הרגע הקרוב ביותר לסיום שלי ושל החברים שלי. ראינו את המוות מול העיניים, וכרגע לאחר המתקפה שהמעברים סגורים, הכל חוזר לקדמותו. האוכל עומד להיגמר, התנאים מתחילים להיות קשים ואין לנו אף מקום בטוח להיות בו. אנחנו רוצים שתדעו את זה. די לסתימת פיות של הממשלה הזו, מספיק. די, צאו ותגידו, תנו לאסירים לדבר, תפסיקו לסתום להם את הפה, תנו להם לדבר, תנו להם לצאת החוצה, שכל אחד שיתנו לו שיצא מפה מן המקום הזה יפתח את הפה. למה כולם סותמים את הפה? למה? פתחו את הפה, תדברו. אוהד, תדבר, היית פה איתנו, ישבת איתי ואיתו, תדבר בשבילנו, תסביר לכולם מה אנחנו עוברים, שידעו כולם. אתה יודע כמה סבל אנחנו עוברים פה כל הזמן, אתה יודע איך זה בזמן מלחמה ואיך זה בזמן עסקה, אתה יודע. אתה יצאת לאישה שלך, לבנות שלך, אתה אמרת שכמה שבועות אחרי זה גם אני אצא לאישה שלי ולבן שלי. אני לא יצאתי עוד. תסביר להם כמה קשה לי, כל יום פה קשה לי, בלי הבן שלי ובלי האישה שלי. תספר להם כמה אני סובל, אתה יודע כמה זה שונה. תגיד להם אוהד, תגיד להם אוהד.